בוקר טוב, אז יצאנו ממצרים ואנחנו עכשיו צועדים במדבר בעצם לכיוון מתן תורה. אבל יש עוד נקודת ציון חשובה שאנחנו באמת עכשיו על הסף שלה, וזה מה שמצוין ביום שביעי של פסח וזה הנקודה של החג שבא אלינו, של קריעת ים סוף. כי באמת שני דברים עיקריים נצרכים עכשיו, אחרי כל מה שהיה שם במצרים, כל המכות והפלאים וההתגלות של הקדוש ברוך הוא בעולם הופך את כל הממלכות, מה שלא היה מבריאת העולם, דרך ישראל. אבל חסר שני דברים. הדבר הראשון זה בעצם התודה על כל הדבר הזה, וזאת תהיה השירה, שירת הים, שבעצם אפשר להגיד שהיא איזושהי הודיה שמחכה כבר מיציאת מצרים עצמה. אז עכשיו נתנו לנו טריגר כדי להודות כמו שצריך, ובאמת רואים את הרוח הקודש ששורה על ישראל מתוך רגשי ההודיה, והם באמת מודים ספונטנית וממציאים את היצירה הזאת הנפלאה שנקראת שירת הים. הדבר השני שצריך בשבילו את האירוע הזה במרכאות, זה הגילוי של הנס בתוך הטבע. כי קריעת ים סוף הוא נס מסוג אחר, וישוב הים לאיתנו, וחכמנו דרשו שהוא שב לתנאו. כלומר, הוא קיים את התנאי שעל דעת כן הוא נברא, יסוד המים בכלל נברא בעולם על דעת כן שהוא יבקע לפני עם ישראל כשהם יצטרכו את זה. ואז נמצא שבעצם הניסיות, שהיא בדרך כלל חריגה מהטבע, בעצם היא המקיימת אותו. וזה גילוי עמוק עמוק עמוק, שבעצם בתוך מציאות הטבע בעומק, מציאות הנס היא לגמרי מובנית, וזה בשונה מ הניסים שהיו במצרים גופה. אז לקראת שתי הבחינות האלה של הודיה וגילוי הנס בתוך הטבע והטבע בתוך הנס, לשם אנחנו הולכים. שיהיה חג שמח ושבת שלום. הנה נגמר עוד פסח, ברוך השם.